איך אפשר לדעת מה התפקיד שלי בעולם? הסופר יוסף מינברו יוצא אתיופיה הדגיש באחד ההזדמנויות על חשיבות לימוד השירה בלשון אמהרית. לאור העובדה שבאתיופיה הוא ציין שלא הייתה דמוקרטיה, לא היה קיים חופש ביטוי, לכן רוב הסופרים השתמשו בספרות כביטוי ככלי מחאה. ובכן בצורה לא ישירה הם יצאו נגד השחיתות של השלטונות. יוסף סיפר לדוגמה על ספר בשם אלי וולדים, הכוונה איני רוצה להיוולד. הספר הוא דיאלוג בין אמא לתינוק שעדיין נמצא ברחמה. התינוק אומר לאמא שאינו רוצה להיוולד. אם הוא מנסה לשכנע אותו שיוולד, שיצא לאור, לחברה, התינוק בעצם לא רוצה לצאת, לא רוצה להיוולד, כי העולם מושחת, כי הוא לא רוצה לבוא לעולם שכולו מלא שקרים. הוא לא רוצה לראות את השחיתות. הספר הזה הוחרם על ידי השלטונות. נדבר עכשיו את האתיופים. אם אני הייתי שואל אתכם את השאלה, לו היית בידכם בחירה אם להיוולד או לא להיוולד, מה הייתם משיבים לשאלה הזאת? זאת שאלה מאוד מאתגרת, לא? אגב, ישנה אגדה מספרת על מלך המבקש משד סוג של נביא שיגלה לו את סוד העושר בחיי העולם הזה, השד מנסה להתחמק מלענות לו, ולאחר שהמלך מכריח אותו, התשובה מגיעה, עונה לו השד, עלוב נפש כקיוני שכמוך, מדוע אתה מכריח אותי לספר לך את מה שמוטב לך יותר מכל לא לשמוע? הדבר הראשון הטוב ביותר הוא לא להיוולד, לא להיות, אך הדבר השני הטוב ביותר הוא למות מהר. לפני שנתיים שמעתי על מישהו, נדמה לי שזה היה בהודו, ש... הגיש תביעה משפטית נגד הוריו על כך שהביאו לעולם. אינני יודע מה פסקו השופטים, אבל אני מתאר לעצמי שאם הוא היה מגיע לבית המשפט של בית שמאי ובית הלל, אולי הוא היה זוכה לקבל תשומת לב מיוחדת, משום שבית שמאי ובית הלל, לאחר ויכוח ארוך בבית המדרש, בשאלה האם עדיף להיוולד או לא להיוולד, הם הכריעו, שנוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. יש כאלה שרוצים לומר, אולי לא נוח לו, אבל טוב לו שנברא. אבל בהחלט, זה לא כל כך מעודד. דוד המלך אומר בתהילים, כי אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. המדרש שואל, איפה באמת ההורים שלו עזבו אותו? עונה המדרש, הם עזבו אותו ברגע שהם התאהבו ביניהם. על פי המדרש טוען דוד המלך, אני כאן בעולם הזה לא כי רציתי להיוולד, אלא כי הוריי אהבו אחד את השני. במילים אחרות אומר דוד המלך, לא בחרתי להיוולד, אבל נולדתי בשביל לבחור, והשם יאספני. כשאני חושב על עצמי, למשל, אני יכול לומר שאף אחד לא שאל אותי איפה להיוולד, אצל מי להיוולד, אף אחד לא שאל אותי מה יהיה צבע אורי, מה יהיה הגובה שלי. אני פה, ונקודה. והשאלה היא, מה אני בוחר לעשות עם עובדה זאת? החיים הם לא לוקסוס, החיים הם אתגר. אולי זאת הייתה הכוונה של בית שמאי ובית הלל, כשהם אמרו, עכשיו כשאתה כבר פה, כשאדם פה יפשפש במעשיו, ואמרה לי ימשמש במעשיו. אז אנו פה, אנו נמצאים בשליחות מתמדת, לאדם יש אחריות מלאה, הוא חי ונע תמיד בין שתי לידות. כפי שכתב הרב בר שאול אל מלך, שתי לידות לו לאדם, אחת שלא מדעתו ואחת מדעתו. אחת על ידי אחרים ואחת על ידי עצמו. ראשונה לקטה בחבלי לידה, שנייה נתברכה בחבלי יצירה. ראשונה מאורה לשעתה, שנייה נמשכת כל ימי חייו של האדם. ראשונה לידת הגוף, שנייה לידת נשמה. ראשונה יציאתו מבטן אמו, שנייה התגלות מהותו. אם כך, החיפוש אחר התפקיד של כל אחד בעולם, הוא חיפוש תמידי המסתיים עם מותו של אדם. ואפילו אז, אומרים חז"ל, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. ועם כל זה, עם כל זה, אני רואה בעיניי שהחיפוש הוא ברכה. וברכה מאוד גדולה שנמשיך לחפש כל הזמן, כל הזמן, ובהצלחה לנו.